וחץ אהבה, אייל גולן. נתחיל ברגל ימין. פתח לאחור, פתח סכל ברגל שמאל. פתח סגור סיבוב, הרמת שמאל. פנים למרכז מעגל, סיכול לאחור ולפנים. לסיבובים. 2, 3, ועוד הפעם. פתח לאחור, פתח סכל, פתח סגור סיבוב. הרמת שמאל, לאחור ולפנים. משקל משקל. עולים על רגל ימין, פנים כנגד כיבוד ההתקדמות, סיכול לאחור ולפנים, לסיבובים, 2, 3, הרבה, וזה כל החלק, פתח לאחור, סכל, פתח, סגור, סיבוב הרמת שמאל, לאחור ולפנים, משקל, משקל, עלה, סיכולים, סיבובים, 2, 3, 4, חלק ראשון סיימנו, חלק הבא, צעד ימני לאחור בימין, יד, בשמאל, יד, סיבוב ימינה, כאשר מסיימים כתף ימין למרכז מעגל, לסיכולים מצד לצד, כשמחבקים עם הידיים ומורידים, אני אראה עוד הפעם, סיכולים מצד לצד, 4, להוריד, לאחר הסיכולים נוסיף 3 משקלים מהירים, 1, 2, 3, סיבוב שמאלה, כשמסיימים פנים למרכז מעגל, לתוך מעגל ימינה, ונוסיף רגל שמאל לאחור. זה כל החלק, שהחלק פנימה והחוצה, נעשה את זה רצוף, 3, 4. צעד ימני, יד. צעד ימני, יד. ציפוף כתף ימין, מרכז מעגל, סיכולים. לחבק, 3, להוריד. 1, 2, 3. החוצה, 2, 3. פנימה, 1, 2, 3. רגל, ועוד הפעם. צעד ימני, יד. צעד ימני, יד. ציפוף כתף ימין, החוצה, סיכולים. 2, 3 משקלים מהירים, 1, 2, 3, פנימה, 3, החוצה, 2, 3, שמאל לאחור, וכל הריקון מתחיל מההתחלה, פתח לאחור, פתח, סכל, כשמסיימים את הריקוד, החוצה, סיבוב, שמאל לאחור, נוסיף את רגל ימין לאחור, וידיים, וזה כל הריקוד. קופידון יושב לו בשמיים כל האוהבים באים ומחפשים תשובה אלפי זוגות שאוחזים ידיים כמה מילים עוד לחומר שתבואי כבר מחר לגלות בחץ אהבה הוא ישדך את ליבי ואת ליבך אני שוב חוזר אלייך בעירי אין עננים ואין שום מריבה קופידון אוהב ימים של קיץ אם את מרגישה חזק בשתי ידייך כמה מילים עוד לחומר שתבואי כבר מחר לגלות את רגשותייך בחץ אהבה הוא ישדך את ליבי ואת ליבך אני שוב חוזר אלייך כמה מילים עוד לחומר שתבואי כבר מחר לגלות את רגשותייך בחץ אהבה הוא ישדך את ליבי ואת ליבך אני שוב חוזר אלייך